מצלמה? חייך, חייך. אני יודע, ככה, איזה מגניב. ככה, זה על וידאו, תראה, איזה מגניב זה. יצאנו לדרך! חסכתי מלא כסף, קראתי מה, להשיג טלפון נורמלי. יש לך נקסוס? כן! וואי, איך הטלפונים. כן, אתה כבר לא מוכרים אותו, אבל... אוי, שיט, אנחנו עולים. זה שלי. זה כמו ברולר קוסטר, אתה כזה רואה ככה. אוי, פאק! זה צריך סטות, תסגור! לא! הם חייבים לדעת את האמת! הצליח? אבל בסדר! כן! אוי, זה יותר גדול! אוסם! אריאל מה? אריאל שלי? כן, שון. אריאל שון? כן. אני אוסיף אותך בפייסבוק. כן, גם אני. קיצור רואה, אופיר דווקא באיזו חתימה. בוא'נה, הדבר הזה לא סחב אותנו. כן? ראית, הדבר הזה לא סחב אותנו. אני יודע להסתובב בדיוק. זה אריאל איזה גובה! עוד עולים! פאק! גם אני זה ילדה גדול. אני מחזיק חזק! הפלאפון יחזק. אנחנו הולכים לבוא. אז את חרתם. אומייגאד! יואו! שיט! יאללה, עוד סיבוב. פתאום אתה דופק עליו עם בלופ. בלופ! רגע, לא חיכיתי אותו.